נשמור על העץ, כתבה ריקי זקן. נעים מעשי האל ומשובחים, בואו נשמור על העצים. עץ קטן הופך ליער, מחתים וצפצפה. ואגוזי פקן טריים צונחים לאדמה. נעים מעשי האל, נעים להסתכל, בואו נשמור ולא נקלקל. בטובו העץ נותן לנו צל, בואו נבחר, ניתן את הדעת. נשמור על איכות הסביבה. אילני הגן איתנים עבורי ועבורך. עץ קטן הופך ליער בעולם. נעים מעשי האל, בואו נשמור ולא נקלקל.